אלפי ילדים עושים מדי שנה את המעבר בין בית הספר היסודי לבין הכניסה לחטיבת הביניים. ההחלטה באיזה בית ספר לבחור היא החלטה קשה וגורלית עבור הילד והוריו. רועי, אתה זוכר מה היו השיעורים בגמרא? מה? היו שיעורים בכלל? עוז ורועי, זוג תאומים דתיים מהעיר מודיעין, נמצאים ממש עכשיו בצומת דרכים זו ונדרשים לקבל החלטה. רועי שוקל ללכת לתיכון, ועוז מתכוון ללכת לישיבה. כל מוסד משקיע מאמצים על מנת לשכנע את הילד ואת הוריו שהוא הכי מתאים עבורם מבחינה השכלתית ודתית. עוז ורועי הגיעו ליום היכרות בישיבת לפיד מודיעין כדי להתרשם מהמקום. תלמיד צריך לבוא ולהכיר את המכלול של המוסד פה, לנשום את האווירה ולהגיד זה מתאים לי, או הישיבה אחרת מתאימה לי, או התיכון אחר מתאים לי. כאילו זה קצת לנשום את האווירה, לראות את החוגים, את הלימודים, את ההצלחות. וגם ידעתי שבישיבה אני אקבל פחות או יותר כל מה שאני צריך. אז לא ראיתי סיבה ללכת גם למקום יותר רחוק מהבית. לכל אחד בישיבה בעצם יש מקום לדברים שהוא אוהב, ומי שרוצה יכול לעשות כל מה שרוצה, גם אם זה לא רק תורני. אני לדוגמה, הישיבה מאפשרת לי לעסוק בריצה. תיכון עמית מודיעין הוא המוסד המתחרה בעיר. הוא מבקש להוות חלופה עבור התלמידים הדתיים שעולים לחטיבה. בתוך הלימודים עצמם אנחנו מאפשרים, או רוצים לאפשר כמה שיותר בחירות, שיאפשרו לילד לבחור את הדרך שלו ולצמוח. מה אתה אוהב כאילו בעמית? שכולנו כמו משפחה. כאילו, אני יכול לראות את עצמי יושב עם ילדים בכיתה ז' וסתם מדבר איתם על החיים שלהם, או לא יודע מה, עוזר לילד בלימודים שלו. הוא פוגש פה את הרבנים ביום ביקור, והוא אומר, וואלה, הרב הזה הוא נחמד, אני רואה גישה נוחה. בישיבה, תלמיד, תהיה לו הרגשה שהוא חלק ממשפחה. אין פה את המתחים, את המריבות, את הסכסוכים, את השכבות. יש פה מצוינות תורנית, מצוינות חברתית ומצוינות לימודית. אני מכיר את כל התלמידים בשמות, בפנים, ואני אומר לו, תשמע, אתה פה בא לגדול, ואני חושב שאני נותן לך תנאי גדילה טובים. זה מה שאני אומר לו. אז מה המסקנה? לא משנה באיזה מוסד תבחרו. לכל אחד יש את היתרונות והחסרונות, ובסוף כל אחד ימצא את המסלול המתאים לו.